סמל ראשון, מייקל לוין, כפי שאפשר ללמוד משמו, לא נולד כאן, הוא נולד בארצות הברית בפברואר 1984 עם אחותו התאומה דרה. ביום הולדתו ה-16 קיבל מייקל את הספר מכתבי יוני וקרא אותו בשקיקה. ספר זה השפיע עליו עמוקות ובעקבות הקריאה בו גמלה בו ההחלטה לעלות לארץ ולהתגייס לצה"ל. מייקל הגיע לישראל ושירת בצה"ל כחייל בודד. כשטס לחופשה קצרה לבקר את הוריו, פרצה מלחמת לבנון השנייה. מייקל עלה למטוס הראשון ארצה והתעקש להצטרף אל חבריו שלחמו בלבנון. בימי הראשונים של המלחמה קיבל הכוח של צה"ל של מייקל מגדוד 890 של הצנחנים משימה להיכנס למעוז החיזבאללה. במהלך תנועת הכוח בכפר אירעה התקלות. הכוח נלחם, השיב אש ונכנס לאחד הבתים במקום כדי לערך להגנה. צרור קטלני שחדר מבעד לאחד החלונות הרג את מייקל ופצע כמה חיילים. על ההחלטה לקבור אותו בהר הרצל הרחק מביתו מספרת אמו ברגשות מעורבים, לפני שובו לארץ הוא אמר לי שאם יקרה לו משהו הוא מבקש להיקבר בהר הרצל. זו הייתה החלטה קשה, אך לא יכולנו שלא לכבד את בקשתו האחרונה. לזכרו ועל שמו הוקם בירושלים המרכז לחיילים בודדים על שם מייקל לוין. סמל ראשון מייקל לוין, זיכרונו לברכה, הניח אחריו הורים, הריית ומאיר ושתי אחיות. בשביל מייקל להיות צנחן היה, אני לא אגיד חצי אלוהים, אבל הרבה מאוד. כשהוא הלך פה בעיר עם המדים ועם הכנפי צניחה, תמיד אמרתי שהוא גבה ב-30 סנטימטר. כל החיים שלו הוא ידע שהוא הולך להיות חייל. הוא רצה להיות בצנחנים, בשבילו זה היה הדבר הכי מכובד שהוא יוכל לעשות. הוא הרגיש הרבה כבוד. סבא שלו היה ניצול שואה, ניצול אושוויץ, ואני חושבת בגלל זה הוא הרגיש שצריך וחייב כיהודי לבוא לישראל ולשרת. הרגשתי שיש לנו הרבה דברים במשותף, כי גם אני מאוד ציונית, גם אני עשיתי עלייה, וזה שהוא היה חייל שהחליט להצטרף לצבא בגלל הציונות, אני ממש התחברתי לזה. מייקל נסע לחופשה מיוחדת שניתנת לחיילים בודדים עולים. הייתה איזושהי שמחה משפחתית והוא נסע לשלושה שבועות. דיברתי איתו כמה פעמים שהוא היה בחו"ל, אחרי שגלעד שליט נחטף. הוא פשוט אמר שהוא רוצה לחזור ולהיות עם הצוות שלו. פתאום אחרי יומיים שלושה הוא הגיע למשרד. אמרתי לו, מה, עברו שלושה שבועות? אז הוא אמר לי, לא, לא יכולתי לראות יותר את המלחמה ב-CNN, ובאתי. זה היה יום שישי, חזרתי הביתה, וממש לפני הדלקת נרות הוא התקשר אליי ואמר לי שהוא הולך להיכנס ללבנון. וממש פחדתי, והרגשתי הרגשה של משהו רע הולך לקרות. אמרתי לעצמי, טוב, את סתם נחצת, אין מה לדאוג. מה הסוכים שמה שיקרה לחייל היחיד שאני מכירה בכל העולם? בדרום לבנון הלחימה הקשה נמשכת, נהרגו שלושה חיילים. מיד העדכונים מכתבנו שרון גל. מייקל ראה איזה בית, ובתיהור של הבית הוא נכנס לאחד החדרים ושכב שם מחבל בצורה נסתרת. הוא ירה כדור אחד ומייקל הלך. קיבלתי טלפון ממישהו מהפלוגה שלו, והוא שאל אותי אם אני יושבת. ואמרתי, לא, אני לא יושבת, מה קרה? והוא אומר לי, זה מייקל. הוא נהרג. ואני חושבת, אני לא כל כך זוכרת מה שקרה אחר כך. כעסתי עליו שהוא מת. כי מה עכשיו? אני פה לבד. בלי החבר שלי. מייקל תמיד דיבר על זה שחיילים בודדים צריכים בית שני בישראל. כי כולם גרים בדירות קטנות,
ואין אפשרות להיפגש, והמקומות היחידים להיפגש זה פאבים או פארקים. אמרתי, אם אני אעשה משהו, אני אנסה לדבר על, על הקמת המרכז כזה לזכרו של מייקל. אני שמחה שהקימו פה את המרכז, אבל אני גם עצובה, כי אני יודעת שהוא היה ממש אוהב את המקום הזה. סליחה. לפני שמייקל נהרג, כל יום הזיכרון הייתי הולכת להרצל או לטקסים, אבל לא הגשתי קשורה. ופתאום הבנתי משהו שלא הבנתי קודם. הבנתי מה זה להיות ישראלי, ובאיזשהו מקום ישראלי הוא בן אדם שבור. בן אדם שבור. כי אין מישהו פה שלא איבד מישהו. ופתאום אני הפכתי לישראלי אמיתי. הוא ממש הרגיש שהוא חלק מפעמי ההיסטוריה בארץ ישראל. אם הייתי שואל את מייקל, אז הוא היה מאוד גאה למות בקרב למען ישראל ולמען שלום ישראל. לשיר אור וירושלים מצטרפים בהצדעה ובהכרה בני המשפחה המלוכדת של החיילים הבודדים, חיילים מן המרכז לחיילים בודדים על שמו של מייקל בירושלים.